אני אתן לך גם ברכה בעזרת השם, גם בהתחלה וגם בסוף. אז עכשיו זה יהיה הברכה של ההתחלה. אחר כך אני אגיד לכם איזה דבר תורה מתוך מה שלמדנו עכשיו, ואחר כך בעזרת השם תקבל עוד ברכה לפני שתלך. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את שגיא, אהרון, מוקי, בן שם האמא, רחמים ואורית. בעזרת השם, שהשם יצליח דרכך ושיהיה בעזרת השם ברכה, ובכל אשר תפנה תעשה ותצליח, ובעזרת השם שיהיה לך את הכוחות של דוד המלך וכל הגיבורים של דוד המלך שמסופר עליהם שהיה להם כוחות מעל הטבע. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא פה בזכות המקום הקדוש הזה ודוד המלך, שהקדוש ברוך הוא ייתן שיהיה לך את הכוחות האלה של כמו הגיבורים של דוד המלך שהיה להם בשם השם נעשה ונצליח, שיהיה להם את הכוח של הקדוש ברוך הוא בעזרת השם להצליח את כל מלחמות השם. וכמה שבעזרת השם שאתה תצליח, שקדוש ברוך הוא ייתן לך את הברכה לשמור על ענווה וצניעות, ובזכות זה ימשיך הברכה ויהיה לך בעזרת השם תוספת של כוחות ותוספת של ברכה בעזרת השם. בעזרת השם. אז זה הדבר הראשון. עכשיו מה שאנחנו למדנו עכשיו, מה שדיברנו בדיוק לפני שבאתם, זה דבר אני חושב שהוא מאוד יכול לעזור לך בעזרת השם. אז דיברנו על מצב שבן אדם, יש אנשים שאין להם כל כך כוח, או שאין להם כל כך כוח כמו שהם היו רוצים שיהיה להם. ומה עושים במצב כזה? אז אמרתי, יש שלושה רובדים של האדם. הרובד הגשמי של הגוף, הרובד של הרגש, והרובד הרוחני. אז כדי באמת שיהיה באמת הצלחה, שיהיה באמת ברכה, אז צריך שיהיה באמת בניין שהוא מכיל את כל החלקים האלה בתוכו. זאת אומרת, אם יש רק אחד מהחלקים האלה או שמשהו חסר, אז הבניין הוא לא שלם. למשל, אמרתי למישהו אמרתי לו, אתה עושה את כל מה שאתה צריך לעשות בגשמיות, ואתה עושה את כל מה שאתה צריך לעשות ברוחניות, אבל בגלל שיש משהו ברגש שחסר לך, אז החיבור בין הרוחני והגשמי הוא לא חיבור שלם. אז יש פה בעיה שהשפע לא מגיע לגוף, אז הגוף נשאר בלי הכוחות שבן אדם רוצה. אז מה זה אומר בעצם לפי הקבלה? אז יש מבנה של הבן אדם, שזה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. אז החלקים העליונים, שזה החיה ויחידה, זה חלקים מאוד מאוד גבוהים, שזה כמעט אין לנו כל כך קשר לזה, זה אורות שמקיפים אותנו. אבל החלקים היותר תחתונים, שזה הנפש, רוח, נשמה, זה חלקים שבעצם שזה המהות שלנו, מה שאנחנו עובדים איתו. אז החלק של הנפש, זה בעצם החלק של הגוף. זאת אומרת, כתוב הרבה בתורה, בגמרא, שאדם הוא הנפש. הנפש היא בתוך אדם. זאת אומרת, כל החיות של הבן אדם, של הגוף, זה הכל בא מזה שיש לו מחזור דם. אז בתוך אדם אדם הוא בעצם מרכבה לחלק הרוחני הנמוך ביותר, שזה הנפש. והחלק הבא אחריו זה הרוח, שהרוח זה החלק של הרגש, מה שאמרתי קודם, שזה מחבר בין הגשמי ובין הרוחני. החלק הרוחני המשמעותי ביותר שלנו זה הנשמה שלנו, כן? אז כתוב לפי האריז"ל, מסביר שהנפש זה בכבד, הרוח זה בלב, והנשמה זה במוח. זאת אומרת, שבשביל בן אדם שהוא יהיה שלם, אז הוא צריך לבנות את כל המערכת שלו בצורה כזאת שהלב הוא מחבר בין המוח ובין הכבד, בין הנשמה ובין הנפש. וזה העניין של הרגש. זה העניין של הרגש, שבן אדם יש לו שלמות רגשית, אז הוא יכול לעשות את החיבור הזה. זאת אומרת, זה בעצם בונה את הצינור הזה. סליחה שנייה הרב. כן. אני מבין שהבחור הזה, הוא זכה באיזה משהו רציני, נכון? כן. והוא הוא אמר שהוא הרגיש איזה חיבור פה, כן? רציתי לשאול אותך, בזמן שכאילו נלחמת או עשית וזה, מה הרגשת כאילו מבחינת הנשמה, שהרב רומז על זה שכאילו היה איזה חיבור בנשמה שלך, מה הרגשת? תספר לנו. אז קודם כל, במהלך הדרך הזו עברתי כל כך הרבה דברים בקריירה הספורטיבית. כמו שאתה אומר,
יש דברים שעברתי, נפלתי באמת לתאומות מאוד עמוקים, אבל ברגע שהצלחתי לקום מהם, קמתי הרבה יותר מחוזק, ואפילו שפציעה מאוד גדולה שעברתי. ברגע שעברתי אותה, קמתי הרבה יותר חזק, וחזרתי לתחרויות ולג'ודו עם משהו בפנים הרבה יותר עמוק. אמנם לא הייתי הכי בריא שיש, אבל נלחמתי ממקום הרבה יותר חזק, שזה הגיע מבפנים, מהרגש. והגעתי גם להישגים הרבה יותר גדולים מאז. אז החיבור הזה מאוד מאוד חשוב בכל התחומים. לדעת שאתה מצליח באמת לעשות את זה מהמקומות האלה, מהחיבור הגדול הזה. ועוד משהו לזה. בכבוד. אני חדרתי לו קצת עם הרוח היהדות שלנו, להניח תפילין, בחגים, לברך על הלולב, על האתרוג, להגיד שמע ישראל כל בוקר וערב, ולהתפלל 18 וכל שנה שלו הלך לנביאה, זה הכניס לו קצת באמונה שלו. עכשיו, אם אתה רואה שהוא זכה, הוא לא שכח את זה. הוא יודע לשם, בתמונות רואים שהוא מודה לשם לשמיים ומנשק את השמיים, וזה הקטע היחידי שהבנתי, שיש לו את הרוח של היהדות והמסורת שלנו, נכנס בו. ברוך השם, ברוך השם. וזה הכי חשוב אני חושב, נכון, בלי אמונה נכון, אתה לא... נכון. בלי אמונה אתה לא יכול לעשות כלום. אמת. אתה לא יכול לבוא רק אני בכוחי. לפני כל תחרות אני גם... יש לי את המנהגים שלי, אני אומר שמע ישראל, ויש לי את המשפטים שאני ככה מחובר אליהם וגם אומר ששלומי דואג כל פעם לשלוח לי ככה לפני התחרות. והמקום הזה הוא מאוד מאוד חשוב לי באופן אישי. יש אנשים יש לכם פאפה, הגיע מישהו של השליח פירות וירקות, ואף אחד לא בא לי. מה לומר לו? יש אנשים שיש לכם אמונה עם עצמם, אוקיי? ויש אנשים שיש אמונה בקדוש ברוך הוא, ואתה יכול לראות את זה. יש אנשים שחושבים שיש לכם אמונה עם עצמם, אבל בזמן שיש לכם בעיה, זה לא צריך להיות בעיה גדול, זה יכול להיות בעיה קטן מאוד. אין לכם דרך. So, זה להיות לכם אמונה בקדוש ברוך הוא, לדעת שהאמונה בעצמך זה מן הקדוש ברוך הוא. בזמן שיש לך בעיה, זה יכול להיות קטן, גדול, מה שאתה מקבל, יודעים שזה מהקדוש ברוך הוא, ויש לי אמונה שמה, ואני הולך למעלה מזה. וזה משהו מיוחד. אוקיי, סליחה. לא, בשמחה. אז כן, אז נחבר את כל הדברים האלה ביחד. יש מהלך בתוך הכוונות, שכל העניין הזה של הכוונות, אני קורא לזה מדיטציה יהודית. אז יש מהלך שזה נקרא לעלות רפ"ח. מה זה נקרא לעלות רפ"ח? יש ניצוצות של קדושה כשהם נמצאים למטה, ואנחנו בתוך כל העבודה שלנו, כמו שאמרנו, של אמונה ולהתחזק וכולי, אז אנחנו מעלים אותם למעלה. וכמה שאנחנו מעלים אותם יותר למעלה, אז זה בעצם, זה מעורר איזשהו מעגל של השפעה של שפע. זאת אומרת, כמה שזה עולה יותר גבוה, אז זה מעורר, זה נקרא ייחוד בקבלה, שיש חיבור למעלה, ואז מהחיבור הזה נולד, כמו שיש זוג שמתחברים ונולד מזה ילד, אז נולד מזה שפע חדש שהוא מגיע וחוזר אחר למטה. אז אני רוצה להגיד פה נקודה בעניין הזה של הבנה איך אפשר להבין את העניין הזה של העלייה הזאת של הרפ"ח, שזה קשור למה שעכשיו דיברנו על אמונה, שזה בעצם ההתחלה. זאת אומרת, כמו שאמרת, שבן אדם נופל, אז
בן אדם שאין לו אמונה הוא לא יכול לקום מהנפילה. זאת אומרת, הצעד הראשון שבן אדם בשביל לקום מנפילה, לא משנה אם זה בגשמי או ברגשי או ברוחני, כל העניין של לקום זה מתחיל מאמונה. ומתוך האמונה נולדת תקווה. בן אדם שאין לו אמונה, אין לו תקווה. אחרי שיש אמונה, אז יש מקום שמתוך זה יכול לצמוח תקווה. והתקווה הזאת זה מה שבעצם מעלה את הבן אדם, שהוא רואה שיש עוד לאן לשאוף, יש עוד לאן לכוון, יש עוד לאן לעלות. וכמה שאנחנו יש יותר אמונה, אז יש יותר תקווה. ואז יש מושג כזה בזוהר, שזה נקרא הכנפיים של השכינה. מה זה הכנפיים של השכינה? שזה בעצם הדרך לעלות. זאת אומרת, אחרי שיש את האמונה והתקווה, אז זה נקרא אהבה ויראה. אז האהבה זה הכנף הימינית, והיראה זה הכנף השמאלית. ושיש את האהבה והיראה האלה שהם פועלים ביחד עם האמונה והתקווה, אז בן אדם הוא יכול לעלות. ויש הרבה אנשים שהם לא כל כך מתחברים למושג הזה של יראה דווקא. מה, אני צריך לעבוד את השם מפחד? אני צריך לפחד מהשם? השם הוא חבר שלי, הוא אוהב אותי, אני רק וחושבים שזה רק עניין של אהבה, אבל בעצם בתוך האהבה אמיתית, כל אחד שהוא אוהב מישהו, אז הוא גם מפחד שלא יקרה שום דבר לבן אדם, הוא גם מפחד שלא יקרה שום דבר לקשר. זאת אומרת, זה בעצם, אהבה ויראה, זה בא ביחד, זה לא שני דברים שהם נפרדים אחד מהשני. כן, זה צריך להיות ביחד. וזה בעצם התהליך של הגדילה של הבן אדם, הגדילה הרוחנית. אז אחרי שיש את העניין של הבניין של הגוף, שזה אני בטוח שאתה יכול ללמד אותי הרבה יותר טוב ממה שאני יכול להגיד לך, ויש את העניין של הרגש, שזה בן אדם צריך להשתדל להיות בשלום עם האנשים, עם עצמו, עם האנשים שמסביבו, שיהיה כמה שאפשר אהבה וכבוד וכו'. אז העניין הזה של הבניין הרוחני, זה הנקודה הזאת, שיש את האמונה והתקווה שמתחברים לאהבה ויראה. ואז הבן אדם יכול לעלות. וכמה שהוא עולה יותר, אז יש יותר מקום ליותר ברכה. אז זה דבר שאני יכול להציע לך להוסיף את זה בתוך הקריאת שמע שלך, שאתה כבר אומר אותה. אז כשאתה אומר את האחד, בסוף של האחד, אז לחשוב על העניין הזה. לחשוב על העניין הזה שכמה אמונה שיש לך, שזה התקווה שיש לך, ומתוך זה לחבר את זה לאהבה ויראה מה שהשם זיכה אותך, ולבקש מהשם שייתן לך עוד, שיהיה לך עוד להתחזק עוד באהבה ויראה שלך להשם, שזה בעצם היחסים שיש לנו עם השם, כן? כל בן אדם יש לו איזשהו מקום של איפה שהוא עומד ביחס שלו עם השם. אז איך בן אדם יודע איפה הוא עומד ביחס עם השם? כמה שיש לו בתוך הלב שלו אהבה ויראה. כל אחד וזה דבר שהוא כל הזמן משתנה, כן? מיום ליום וכולי וכולי. כל אחד זה לא דבר שהוא מצב נתון. זה תהליך. אז כמה שאתה תתבונן בעניין הזה ותיתן לזה, זה יכול להיות מעוד שנייה וכמה דקות ואפילו יותר מזה, כן? זה לא עניין כל כך של הזמן. זה יותר עניין של האיכות של הזמן. אז זה מה שאני יכול ככה לתת לך תוספת למה שאתה כבר עושה. תנסה בזמן שאתה אומר את הקריאת שמע, לבנות את היחסים שלך עם הקדוש ברוך הוא, ולהוסיף לזה כל פעם לנסות להוסיף עוד, שיהיה מוסיף והולך. ואני בטוח שכמה שאתה, כל צד שאתה הולך לקראת הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא כביכול, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו כל הזמן. אבל אנחנו מרגישים את היחס עם הקדוש ברוך הוא כמה שאנחנו באים אליו, כביכול שהוא בא אלינו. וזה תהליך אינסופי, זה כמה שיש קרבה, יכול להיות עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. זה כמו במערכת יחסים של גבר ואישה, שבונים את היחסים ומגיעים ליותר עומק ויותר הבנה ויותר אהבה. אז כל המערכות יחסים שיש לנו זה בעצם משל המערכת יחסים העיקרית, שזה המערכת יחסים שלנו עם הקדוש ברוך הוא. יכול לעזור לי לדקה? כן. מה זה disappoint? אכזבה.
So, הרב אשכנזי, יראה זה קל בשביל אשכנזים. זה מאוד, לספרדים זה מאוד קשה. אני ספרדי. ואני יודע את האהבה של קדוש ברוך הוא, אבל היראה זה מאוד, זה לא קל בשבילי. עד שחשבתי שאני מאוד מפחד, יש לי יראה גדול שאני לא disappoint, מאכזב את הקדוש ברוך הוא. זה כמו קשה, זה כמו מה שיש לך עם אבא. יש אנשים שמאוד, יש להם אהבה ויראה את האבא. היראה שלי זה יותר קל בשבילי לחשוב על היראה שאני לא מאכזב את האבא שלי על הדברים שמה שהוא חולם בשבילי אני עושה מה שאני יכול לעשות, וגם כן הוא מת לפני 10 שנים. אם זה רק יראה, הוא הולך, הוא מת, גמרנו. יש יראה? כן, מאוד. זה מאוד חזק, יותר מאוד חזק. בגלל שאני חושב עליו ולא רוצה שהוא יהיה מאוכזב על הדברים שאני עושה. So, זה גם כן עם הקדוש ברוך הוא. אהבה וגם כן יראה. אוקיי? סליחה. תברך אותו שיתחתן. כן. גם כן. בעזרת השם. אוקיי. בעזרת השם.